איזה יפה הפארק הזה, נורא שקט פה. נכון, אני ממש שמחה שבסוף החלטנו ללכת על זה ולעבור לגור בבית שמש, מאוד נעים. ידעתי שם. לגמרי. לאף אחד לא עוקב אחריך, אין את הצפיפות של תל אביב, לאף אחד לא אכפת מה אתה עושה בזמנך. ביי, פשוט פינוק. טו, טו! איפה את, מאמי? אני פה, לידך, בבית שמש. מאמי? טוב, בית המשפט העליון קבע, שבטי הצניעות בבית שמש יוסרו, השופטים, יש להסיר השלוטים המבקשים מנשים לא לעבור עם לבוש לא צנוע. במרכז הרפורמי לדת ומדינה בירכו ניצחון גדול של שלטון החוק, בעירו טען ראש העיר כי מדובר בשלטים אידיאולוגיים. השופטים בתגובה לא תהיה הדרת נשים באף עיר בישראל, אין בישראל חוף שסגרו לנשים. עכשיו, זה באמת שאלה, כלומר בבית שמש אפשר לעשות את זה. אבל בואו נראה אתכם מזיזים את השלוטים האלה. לא, במאה שערים. האם יזיזו את השערים? וגם כן את השאלה באמת האמיתית. אם אתה באמת דואג לנשים, לרחבתן, להופעתן, למה אתה לא אוכף, נגיד, איסור לבישת רעלה או בורקה או דברים אחרים? כלומר, זה פגיעה, הרי חלקן לא עושות את זה מרצון. לא יודע, יש לי פה, לא שאני אוהב את זה. האקטיביזם השיפוטי נובע כתוצאה מעתירות שהם מגישים לבית המשפט העליון. תשמע, אני כבר שנים חושב שבית המשפט העליון מעדיף להתעסק בתפל ולא בעיקר. כל עוד יש איזו קבוצה שאפשר ככה לתת לה בראש, אז הוא ייתן בראש. כשזה מגיע לליטרת בשר המרכזית של מדינת ישראל, בית המשפט העליון, מה שהוא עושה זה 2-1, 2-2 טקו, כאלה משחקים, רדיוס, נגמר הסיפור. בונקר. אני, אתה יודע, שנים אמרתי, אני לא שם את יהבי על אנשים לא נבחרים. אבל על העניין של עצמו, העניין של עצמו, שוב, אנחנו בתוך מציאות, זה המציאות, אני לא אוהב את רמת בית שמש ג' ולא אוהב את ההתנהגות שלהם, לא אוהב את השלטים האלה, אבל אני מודע לזה שמדובר בשבט אחר, במשהו אקזוטי. א', זה גול נפש, כן, זה לא... אלא, ברור. אבל אנחנו כולם מסכימים על זה. מה שהתחיל השבוע עם חבר כנסת שאז, ואני חולק על אני בהרבה דברים, לבוא ולבקש לסתום לאיש אקדמיה את הפה, יימשך עם בית המשפט העליון, שיחליט לנו איזה שלטים יהיו ואיזה שלטים לא היו. מצטער, אני לא מוכן לקבל את זה. חבר כנסת שבקש לסתום את הפה זה באמת אירוע מיוחד במינו, אבל אנחנו נשאר בבית שמש, שוב. תשמע, אני... עיר שרוצה להפוך להיות קסבה של מאה שערים. אפשר? את? לא, גלית. אני ראיתי את השלט הזה, תלוי מעל מרכז קניות, ורשום שם, אנשים שרוצות להיכנס למרכז הקניות, יבואו בלבוש צנוע. עכשיו, אני תמיד צוחקת אליה שאומרים, איראן זה כאן, איראן זה כאן, יאללה, תירגעו. זה עשה לי תחושה של איראן. כאילו, אישה במדינת ישראל שלא יכולה להיכנס למרכז קניות בלבוש מסוים, זה מתחיל להישמע כמו איראן זה כאן, מצד אחד. מהצד השני, התשתית של הדת בארץ נבנית על פי חוק עזר עירוני. מה זאת אומרת? כולם אומרים לנו, בתל אביב הם רוצים מרכולים פתוחים, אז בתל אביב יהיו מרכולים פתוחים. אז מה עם חוק עזר עירוני לבית שמש? למה להם אסור? זאת אומרת, אם אתה חילוני וליברל, אז יבואו לקראתך, אבל אם אתה שמרן אפילו קיצון, אז בית המשפט יבוא ויגיד לך לא. וזה בדיוק העניין, שבית המשפט העליון בסופו של דבר לא מייצג נורמה ראויה שהיא אובייקטיבית. היא סלקטיבית. היא סלקטיבית. הוא רוצה לאמץ את הנורמות ורוצה לכפות על כולם את הנורמות שמתאימות לו. מה שזה מתאים לאג'נדה שלו, ולא משנה מה אני חושב באופן אישי על זה, אז הוא יעשה, ואם לא, לא. וזה מקשר אותי ליונתן רזל והמסקנטט. זה אותו הדבר.